שלום חברים, הפעם נדבר לגבי אנשים שמחפשים את הייעוד שלהם בחיים. בן אדם חי חיים אפורים, משעממים, והוא מחפש ייעוד, אומר בשביל מה אני חי? מה מטרת החיים שלי? מחפש איזה ייעוד, מחפש משהו שאם הוא יעשה אותו יגשים את עצמו. והשאלה היא מה האמת, האם יש לך ייעוד לחיים, אין לך ייעוד לחיים, ומה ייעוד לחיים ואיך להשיג את הייעוד לחיים. אני אסביר שוב מההתחלה, בן אדם מחפש ייעוד לחיים, מה זה אומר? בן אדם מאמין שיש איזה משהו מסוים שאם הוא יעשה אותו אז הוא יהיה מאושר. אם אני אהיה זמר אני אהיה מאושר, אם אני יעזור לבני אדם אחרים אני אהיה מאושר, אם אני לא יודע מה יטפל בבעלי חיים אני אהיה מאושר. בן אדם מחפש שיש למצוא איזה משהו מסוים שכשהוא יעשה את זה הוא יהיה מאושר וימצא את הייעוד שלו. השאלה האם באמת יש לך ייעוד או אין לך ייעוד או מה האמת? אז בוא נצמד לעובדות. העובדה היא שיש הרבה אנשים שהם עושים דברים שמשעמם להם, שרע להם, והם מוצאים משהו מסוים שהמשהו הזה עושה להם טוב והכל טוב להם. זה עובדה, עד כאן זה עובדה. יש אנשים שהם נמצאים בזוגיות שרע להם ואז הם מוצאים איזה זוגיות שטוב להם, עד כאן זה עובדה. זאת אומרת, על פי פשוטם של דברים יש איזה משהו בחיים שאם אתה תעשה אותו אתה אולי תהיה מאושר, זה נכון, אבל זה לא באמת כל האמת. זה לא באמת כל האמת, כי כל דבר בעולם בסופו של דבר אם אתה תעשה אותו מספיק הוא ישעמם אותך ואין לו שום משמעות. גם אם אתה נגיד כל היום תמציא תרופות מצילות חיים, מה זה משנה? מה זה נותן? נגיד שאתה תמצא תרופה למחלת הסרטן, מה זה נותן? אז גרמת לאנשים לחיות יותר, נו אז מה זה נותן? אז כל בני אדם בעולם חיים. נגיד שהבן אדם ימצא תרופה שכל בני אדם בעולם לא מתים, נשארים לחיות לנצח, נו ומה זה נותן? אז כולם יחיו לנצח, נו ומה זה משנה? מה המשמעות של זה? בוא נגיד שיש מישהו שרוצה להתאבד ואתה עוזר לו לא להתאבד, והוא במקום לקפוץ מהגג נשאר לחיות. נו, ומה זה משנה? עזרת לו לחיות, אז מה? מה זה משנה בכלל? בוא נגיד שלא יודע מה. כל דבר שבן אדם עושה, שהוא נהנה ממנו, זה רק בגלל שהוא טיפש. עוד פעם, כל האנשים בעולם שמצאו את הייעוד שלהם, זה אנשים טיפשים. טיפשים ומסכנים. למה טיפשים ומסכנים? טיפשים כי הם... מה קורה, מה זה אומר למצוא את הייעוד שלך? זה אומר שמצאת איזה משהו שכשאתה עושה אותו אתה נהיה מאושר והכל טוב לך. אבל זה אנשים טיפשים. למה זה אנשים טיפשים? כי הם באמת חושבים שזה משנה מה שהם עושים, זה הסיבה שהם טיפשים. ומסכנים, כי אם הם לא עושים את עזרה להם. עוד פעם, אנשים שמוצאים את הייעוד שלהם, הייעוד שלי בחיים זה להציל את כדור הארץ, הייעוד שלי בחיים זה להציל את האנושות, הייעוד שלי בחיים זה להיות המשיח. כל אחד בשקר שלו. אז הם גם טיפשים וגם מסכנים. למה מסכנים? כי בעצם יש משהו שעושה להם טוב וכל השאר עושה להם פחות טוב, אז הם מסכנים. כי יש אלטרנטיבה יותר טובה, תכף אני אסביר מה היא. והם טיפשים כי הם באמת חושבים שזה משנה מה שהם עושים. כי מה זה משנה? זה באמת משנה אם אתה מציל את כדור הארץ או לא? ואם לא יהיה כדור הארץ בכלל זה משנה? בוא נגיד שלא יהיה כדור הארץ, זה משנה? למי זה משנה? מה זה משנה בכלל? אז בקיצור חברים, מה שאני אומר זה עד כה מה שאמרתי את כה, שזה נכון שיש אנשים שמשעמם להם ומדוכאים וכו', ואז הם רוצים איזה משהו ופתאום נהיה להם טוב, זה נכון, זו עובדה לא מתכחש, אבל מה שצריך לדעת זה שזה אנשים שהם לא חכמים מדי, הם עוד לא מיצו את מה שעושה להם טוב כרגע, ועם הזמן, אם יהיה להם מספיק שכל ומספיק קומץ, הם הבינו שלא משנה מה הם עושים, כל מה שהם עושים זה גם משעמם ולא מעניין אף אחד, וזה לא נותן לך שום דבר ושום כלום, כל מה שאתה עושה לא משנה מה. אז אחרי שאמרתי את זה, אז עכשיו השאלה, אז מה זה אומר? אז אין משמעות לחיים? אז כל יום אני נקי רחובות, אני לא יודע מה, אני יאסוף אשפה ברחוב, וזה משמעות שלי בחיים להיות מנקי אשפה? האם זאת משמעות? נגיד בן אדם עובד בלנקות רחובות, אז האם משמעות החיים שלו היא לנקות רחובות? זה מה שאני עושה, אני מנקי רחובות? אז אני נשאל אתכם את השאלה הבאה. בוא נניח שבן אדם מצליח להגיע לשלמות. נניח שיש דבר כזה. נניח שבן אדם הופך להיות אלוהים, בואו נדבר על אלוהים. אוקיי, בן אדם נהיה אלוהים, אבל בואו נדבר על אלוהים. מה משמעות החיים של אלוהים? מה משמעות החיים של המציאות? למה המציאות קיימת? יש מציאות? למה היא קיימת? מה משמעות החיים של המציאות? מה משמעות החיים של אלוהים? למה אלוהים עושה משהו? למה המציאות עושה משהו? מה הסיבה? איך אלוהים מגשים את עצמו? כשאלוהים רוצה להגשים את עצמו, מה הוא עושה? אז מה שצריך לדעת זה שאלוהים הוא לא יכול להגשים את עצמו כמו שאתה מגשים את עצמך, כי אתה בן אדם מסכן, שאתה לא יכול לעשות את כל מה שאתה רוצה, אתה מוגבל. ובגלל שאתה מוגבל ואתה מסכן, אז אתה יכול לרדוף אחרי מטרה, שכשאתה ממלא את רצונך דרך המטרה, נהיה לך טוב. אבל אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, לא חסר לו כלום, זה שלמות, זה מציאות, זה מוחלט, זה שלמות מוחלטת.
אז כשאנחנו מסתכלים על החיים מנקודת מבט של שלמות מוחלטת, אז מה משמעות החיים? מה מטרת החיים? בשביל מה לעשות משהו? למה לברוא את העולם? מה זה נותן לך? וכמובן שאפשר להאריך על זה עוד, אבל אני לא אאריך על זה, אבל נתקדם לתשובה. אז המשמעות של אלוהים שהוא עושה דברים, הוא עושה אותם כי כל דבר מבחינתו זה מושלם. אלוהים, או המציאות, כל דבר שהוא עושה, הוא נהנה ממנו באופן ישיר, ולא מתוך דבר אחר שהוא משיג ממנו. זאת אומרת, אלוהים משיג את השלמות בכל דבר. כל דבר שהוא עושה, מבחינתו הוא משיג שלמות. זאת אומרת, התגשמות כל רצונותיו נמצאת בכל דבר שהוא עושה. אלוהים לא עושה שום דבר בשביל משהו אחר. אלוהים, כל מה שהוא עושה, זה בשביל הדבר עצמו. זאת אומרת, אלוהים משיג את השלמות בכל דבר. זאת אומרת, כל פעולה שאלוהים עושה, מבחינתו זה ההגשמה העצמית שלו. אין שום דבר שהוא עושה שהוא לא מגשים את עצמו. כי לא חסר לו כלום, לא היה כלום ואין כלום ולא חסר לו כלום, אז בשביל מה לא לעשות משהו בכלל? אלוהים לא צריך לממש את עצמו, כי הוא כל יכול, והוא יכול לעשות הכל וכבר בשלמות, ולכן חברים, המצב האידיאלי הוא, מה שניתן להבין מכך זה שהמצב האידיאלי הוא, זה לא שאתה תמצא משמעות לחיים. אתה לא אמור למצוא משמעות ספציפית לחיים. לחיים יש משמעות, אבל המשמעות של החיים שלך היא לא משהו ספציפי, זה לא שאם תעשה את זה מצאת את הייעוד שלך בחיים, זה חשיבה לא נכונה. החשיבה הנכונה היא שבן אדם מצליח להשיג את התכלית בכל דבר, שזה אומר שכל דבר שהוא עושה, הוא פועל מתוך שלמות ומשיג שלמות. עוד פעם, המצב האידיאלי של להגשים את עצמך הוא לא לעשות משהו ספציפי, זה לא האידיאל שלך. האידיאל שלך זה להגיע למצב שמושלם לך ב-100%, ש-100% מושלם לך. מה זה אומר מושלם? זה אומר שאתה לא יכול להרגיש יותר טוב במה שאתה מרגיש. אין שום אפשרות בעולם אי פעם שמישהו ירגיש יותר טוב במה שאתה מרגיש. זה להגיע למצב של שלמות. ואחר כך, כל מה שאתה עושה מבחינתך זה שלמות. אתה יכול לנקות רחובות וזה שלמות. אתה יכול לריב עם מישהו וזה שלמות. אתה יכול... כל דבר שאתה עושה זה שלמות. בדיוק כמו אלוהים. כי אלוהים זה שיא המימוש העצמי. אלוהים מייצג את השלמות. והשלמות שלך זה להיות אלוהים. השלמות שלך זה להיות אלוהים ולפעול כמו אלוהים. ומהפרספקטיבה של אלוהים הכל מושלם, ולמרות שהכל מושלם אתה עושה פעולות ואתה משיג את השלמות בכל דבר, ויש בזה עוד פרספקטיבות ולא ניכנס עכשיו לכל היבטים ההקשרים. אבל המסר המרכזי הוא אל תרדוף אחרי מימוש עצמי בצורה ספציפית, אלא תרדוף אחרי מימוש עצמי אינסופי. שמה זה אומר? שכל פעולה שתעשה אתה מממש את עצמך, שאתה תמיד נמצא בשלמות, אתה תמיד פועל מתוך שלמות, והשלמות לא חסרה לך, וכל פעולה שאתה עושה מבחינתך זה שלמות. איך עושים את זה? זה נושא אחר, אבל זה הכיוון שצריך לכוון אליו. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב הספר להיות אלוהים, יש ספר שנקרא להיות אלוהים שמסביר על זה, הספר להיות אלוהים, שלמות, פעולות מתוך שלמות, למה לעשות דברים מתוך שלמות, השלמות של אלוהים, להשיג את התכלית בכל דבר, להשיג שלמות בכל דבר, הגשמה עצמית, מימוש עצמי, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מדע נוסף, שיהיה בהצלחה.